לילה קר ירד כאן על רמת הגולן ועל חיילינו המצויים בשטח הסורי. במשך היום ניהלו כוחותינו מספר קרבות בכמה מישורים. הפעילות העיקרית היום הייתה טיפול בחיל המשלוח העיראקי שנכנס למערכה אתמול אחר הצהריים. בקרבות שנוצרו הושמדה חטיבת טנקים שלמה, למעלה מ-100 טנקים מסוגים שונים, צנטוריונים בריטיים וטנקי T-55 רוסיים. הקרב שהחל בשעות הבוקר המוקדמות הוכרע במהירות על ידי כוחות השריון שלנו שהשמידו את הטנקים העיראקיים בפגיעות מטווח קצר. חיל האוויר סייע במשך שעות הבוקר לכוחות השריון בלוחמה בשרידי הטור העיראקי ששרד מקרב השריון של הבוקר. עם הסורים המשכנו במצב הבלימה של כוחותיהם ובקרבות שהיו עמם השמדנו מספר טנקים סוריים. חיל האוויר נוסף לתקיפת מטרות הקרקע בכוח העיראקי ותקיפת כוחות סוריים ונתיבי הספקה שלהם, ערך מספר קרבות אוויר עם מטוסים סוריים, בהם הייתה יד טייסינו על העליונה, בהפילם 11 מטוסים סוריים, מרביתם מדגם מיג-17. הקרבות היום שוב הוכיחה הארטילריה של צה"ל על שלל סוגי תותחיה את יעילותה ואת קצב האש המצוין שלה, שסייע בצורה בולטת יום נוסף במערכה בחזית הצפון. גם יחידות חיל ההנדסה החלו היום בפעילות באזור, ודחפוריהם מסייעים לכוחות הנלחמים ופורצים להם דרכים קדימה. במשך היום נתפסו עשרות שבויים סוריים ושבויים מן הכוח העיראקי.